got sunshine in a bag. I'm useless, but not for long. The future is coming on. I ain't happy, I'm feeling glad. I got sun. יש מרידה? אוי! אוי, אינטרס נראה לי. מה זה? וואי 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 וואי! וואי וואי וואי! יאו! יואו, שרף את השפולה, שרף את השפולה. הוא עדיין פה! הוא עדיין פה! הוא עדיין פה, חגי! הדג עדיין פה! יואו, יואו! יואו, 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 אתה לא מבין! רגע! אין להרוויח חוט! אין להרוויח חוט, אל תתקרבו אליי, אל תתקרבו אליי עכשיו! היית אצלך, חגי! והשפולה סגורה, חגי! אל תוריד, חכה. חכה. לא יודע מה זה. לא יכלתי לעצור את המקל, ראית? לא. איזה שפינה, תראי הוא מושך עכשיו. לאן הוא לוקח אותי? לאן? אין, אבל המקל, אני מפחד על המקל. אני מפחד רק על המקל שלא יישבר לי. אני מפחד על המקל שלא יישבר. וואי. כן, תיזהר בכלל, תיזהר שאני לא תפס בך, אני מתבאס. חייב להרוויח חוט. לא נותן לי. מושך הבן זונה הזה. יודעת משהו? כן. מה זה סוחב בטירוף? גם מושך? לא, איזה סלע, יורם. הנה עוד שנייה תשמע את הנגיחות שלו עוד פעם בסוף. לא, אבל... כי החכה הזאת היא לייט, אבל אני לא יודע מה... הנה, הופ. הנה, נראה אותו. שתיים יש פה, נכון? נראה לי תפוס גם על החכה. חכה, תיזהר. הנה הוא מושך.
יואו, רגע, עצור, אל תמשוך, כולך אצלי, יואו, אלוהים, אני מת! שוך בעדינות אצלך. לא, שוך. לא, רק זה, יש גם דג, זה הקטע, אתה מבין? תמשוך, תעלה. חכה. הנה דג, הנה, אני רואה את הדג. כן, אני גם רואה אותו. הוא שלא יקרה לי החוט מהכרסים, יואו! איזה סרט, רגע. גדול, זה נראה לי עטיית. אתה רואה אותו? כן. כמה קרוב? רגע, אתה עדיין תפוס בי לדעתי. אל תמשוך, שחרר אותי. אתה רואה את הדג? איפה הדג? רגע, עד שגעו אותי, אל תלחיץ אותי, אני בלחץ עכשיו, הדג כבר למעלה. היית רוצה, דודו, היית רוצה כזה סלע על החכה, נכון? היית רוצה כזה סלע על החכה. הנה, הוא מצד שמאל שלך. מצד ימין שלך. לפני זה אתה אומר לי, לא קיבלתי דקה היום. סלח. מאוד מצטער, אבל אני חייב סיגריה, אני לא יכול. אללה. הנה, דודו גם עושה משהו. זה טונה, אנחנו שרמו את הטונה. יואו! איך אני תופס אותו עכשיו עם הגנג'ט שלנו הזה? וואי! יואו! רב! בוא תלמד, יורם! בוא לפה, בוא! מה יש למטה? כמה תגיד? תשמע, אי אפשר, אתה לא יכול, היא משכה, לא כמו לוקוס. ראית, שמעת את השפולה, נכון את הגיא? זה היה משהו מטורף לגמרי. בוא אני אעזור לך להרים אותה. ככה אתה, לא ככה לי, אני אקח אותה. תפוס את החלקה, אני ארים אותה לתוך ה...